אנחנו כאן בניקרסון ביץ' לונג איילנד. הנה נועם עם קרבן ויהודית שחזרו זה עתה לפני כמה שעות מהארץ. הנה נראה את נועם הולך. היי! הנה הים מאחוריו. קוקו! הוא מתקרב, הוא מתקרב. היי נועם! שלום כרמל! שלום יהודית! היי! ושלום לנועם! בוא נעבור, בוא נראה איך קוראים. הוא הולך. לא חשוב לאן, העיקר שהוא הולך. היי! מתי הוא התחיל ללכת ככה? לפני חודש הוא התחיל ללכת. הבנות מקרקרות סביבו והוא מבסוט.